לי לבנות, הנסיך מהגדות, מרדכי פרימו! ברוכים הבאים לקריוקי תש"פ! בישיבת שעלבים והובלת מחזורון אנחנו המתחיל שלכם לערב, הגוץ השחור מטסה בחצר, אחיה טני! בית ה-80, עיניים כחולות, אין לי לבנות, מרדכי פרימו! היום יהיו איתנו שופטים מכובדים, זמרים מעוללים, ועוד הרבה אנשים שאני לא מכיר, וכנראה גם אתם לא. מכל שכבה יעלו נציגים שנבחרו בדמוקרטיה וישירו שירים שלא ישירו אף עין מבשל. סימן זו. חברים יקרים, טוב עכשיו רגע רציני, חברים יקרים, בימים קשים אלו עם ישראל נמצא במשבר עמוק. לצערנו בחודשים האחרונים קרו מקרים שהלב קטן מלהכיל. היו התלבטויות רבות אם לקיים את הקריוקי ככה כסדרו, כשמחה. אבל אנחנו הבנו שהדרך לנצח את העצוב והטרור זה רק השמחה המדהימה של העם המדהים הזה. ולכן נקיים היום את הקריוקי כסדרו, אך ליבנו נמצא עם חיילינו וכוחות הביטחון ששומרים עלינו בחירוף נפש. אני מתכבד להזמין את יואל רפפורט לאמירת פרק תהילים למען חיילי צה"ל. הישר מבריטניה הגדולה! יש שאומרים שהיא הבת של המלכה חסודה! לפרגן בציונים! אישה שהיא! אישה! הרבנית פולה ריקי! פולה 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 תעלי פולה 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 פיקה בפורטולי. עכשיו נעבור לשופט הבא. הוא הגיע אלינו הישר מתימן, חזר עלינו עתיד בחסות החותי, סכנת חטיפה, מעביר חלחלה לחמאס, בלי עין הרע, האיש והחק זוהר רומן! הוא מעריץ מספר אחת של אור החיים הקדוש. רק ממתקים מתוקים מדבש נשמה. האיש ביום הדין הרב יחיאל רחמים. טוב חברים, טוב חברים יקרים, ציוני הציוני ציין שאינו יכול לצלם אותנו הערב בנוכחותו מצוינת. קבלו את השופט הרביעי שלנו, פאר היצירה, נזר הבריאה. כשצריכים אותו הוא תמיד נמצא שם. חברו הטוב ביותר של האדם. זה ציפור? זה חתול? לא! זה צ'אפי! שף בקהל, כמובן, חברים יקרים, כמובן אי אפשר להתחיל את הערב בלי דברי פתיחה מראש הישיבה המהולל שלנו. אנחנו מזמינים את ראש הישיבה, הרב גרשון ואתה שחור, לרשת דברי פתיחה.
אומרת מה עושים? מה נקסט? מה הבא בתור? אני בא לי לשיר, לא יודע מה איתך. אתה רוצה לשיר? ניתן לך לשיר! אני שר לך לשיר! אני שר! חברים יקרים, שיר השמיניסטים! שיר השמיניסטים! תעלו ויצליחו בכבוד! בכבוד! איזה תספורת לכל... הוא עבודה בזמן של מלחמה שחורה, מיליונים לא פותחים את העיניים, שחררו 3 מתוך 200 ועל הדרך יצאו 2,000, אבל הכל בסדר בינתיים, אף אחד לא מרים ידיים. סיבובים מכאן, ילדים כבר לא יודעים איפה אבא, איפה אמא, איפה ההורים, וגם אנחנו גם לא מבינים איך ברגע אחד נכנסנו לתהום הזה. ללחץ לבדידות, לעצבות, לרעב, לקבל עוד מילים, אבל די, כולם פה חזקים, לא צריכים שום דבר, כי אנחנו חיים בתוך בועה ורודה בזמן של מלחמה שחורה, מיליונים לא פותחים את העיניים, שחררו 3 מתוך 200 ועל הדרך רצו 2,000, אבל הכל בסדר בינתיים, אף אחד לא מרים ידיים. אז ישבתי קצת לכתוב ולחשוב על כל השתיק שיש, על כל המחשבות, על כל הדברים שיש. רציתי קצת לברוח, קצת לישון, קצת לברוח, אבל סוף הבנתי, וואלה כן האלוה, שיר המפקדים לקריינים לכל הצוות, המלחמה הזאת ולקני מפריק כל ההרג, ערב דאגה מסבל, לא רוצה לגמור בקבר. מה אתם חושבים שיש פה? מדינה של אנשים שלא רואים שהם פה. חיים בתוך בועה ורודה בזמן של מלחמה שחורה, מיליונים לא פותחים את העיניים, שחררו 3 מתוך 200 ועל הדרך רצו 2,000, אבל הכל בסדר בינתיים, אף אחד לא מרים ידיים. חיים בתוך בועה ורודה בזמן של מלחמה שחורה, מיליונים לא פותחים את העיניים, שחררו 3 מתוך 200 ועל הדרך רצו 2,000, אבל הכל בסדר בינתיים, אף אחד לא מרים ידיים. חיים בתוך בועה ורודה בזמן של מלחמה שחורה, מיליונים לא פותחים את העיניים, שחררו 3 מתוך 200 ועל הדרך רצו 2,000, אבל הכל בסדר בינתיים, אף אחד לא מרים ידיים. וואי, תנו להם בקרביים, תנו להם. עכשיו, דבר ראשון לפני הכל, אתם מוכנים? קצת ביקורת קשה, לא נורא. אנחנו נפנה עכשיו לשופטים המדהימים שלנו. מתחילים עם האישה, אפליה מתקנת, יאללה. I'll speak in English, okay? Okay, we understand. We are under very good English, Mr. Paul. Very good English. Thank you. You got us into the mood. You did a great job. Thank you very much. Thank you very much. It's wonderful to see the same people year after year and how your music is improving every year. בדיחה ישנה, אבל היא אמרה שהיה טוב. היא אמרה שהיה. هلا كفوضة من حاجنا خبط. أنا بتحكي عربي. شو اسمك؟ סתם, לא. שיר ממש ממש מרגש, בעצם זה שכתבתם ככה שיר משלכם, זה כבר שאפו.
ואני חושב שתיארתם פה משהו ממש ממש מקסים, שלמרות שאנחנו ככה בישיבה, לפעמים יכולים כזה להיות בתוך הבועה שלנו עצמנו, אנחנו לא שוכחים שאנחנו חלק מהעם ומרגישים את התחושות של העם. לא שוכחים. וריגשתם, כל הכבוד. תודה רבה לזוהר! תודה רבה. כבוד הרב רחמים. זה עובד? יישר כוח. קודם כל, עשייה חיובית, כתיבה מקורית, זה דבר מבורך, אתם מביאים את עצמכם לידי ביטוי, מראים לנו מה אתם יכולים, יישר כוח גדול על זה, השילוב ביניכם, שילוב נפלא, שילוב נהדר. מרדכי, אין לי מה להגיד, פרפורמר אמיתי, יישר כוח. צ'ומפי, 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 צ'ומפי. וואלה, היה מרשים. אני אגיד את זה ככה, הלחן, המילים, הכל ממש מרשים. רואים שאתם שמיניסטים, רואים שעבדתם על זה כבר שנים, רואים שיש ניסיון, מרשים ביותר. אחלה צ'ופי! מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? ויש לנו איתנו עוד שופט אחד מאוד מיוחד שבא אלינו ככה במפתיע. האם אפשר להראות את תזיק פניו? לא. טוב, ביצוע סביר מאוד בהחלט. סתם, ביצוע מטורף, כל הכבוד. מאוד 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 נהניתי לשמוע את הביצוע הזה. גם בנמוכים, גם בפזמון, בגבוהים של הפזמון, נתתם את זה מאוד מאוד יפה. כל הכבוד, שפו. נכון, ככה אומרים בתוכניות, שפו. זהו, כל הכבוד, יאללה, תמשיכו ככה. שרצה להביא את ברכתו לקריוקי שלנו, חברים יקרים. איש יקר מאוד. איש חיה, אהוב, איש אהוב עד מאוד, חברים יקרים. קבלו את כבוד הרב הנדר! שכבה יהודה יקרה, הבנתי שמחר אתם מבצעים בקריוקי את השיר גיבור של אמא ורסיסים. הולך להיות מטורף, סומך עליכם, מקום ראשון אתם לוקחים. שתהיו תמיד גיבורים של אמא ותפיצו רסיסים של אור, של תקווה, של אושר, של שמחה, של קדושה בכל העולם. והנה יש כאן לוחם מטורף שגם רוצה לאחל לכם. בהצלחה חברים, בהצלחה שכבת י"א. י' ל-40 אנחנו רוצים להזמין חבר'ה שעבדו על זה, הרבה חבר'ה שהשקיעו, לא כמונו. בקיצור, אני לא רוצה לעשות ספיילר, רסיסים, לא, בחילה. הלב יישבר לי רסיסים, רבו יישא! לא מספיילר! חברים יקרים, קבלו את השישיסטים! השישיסטיות, השישיסטים! השישיסטיות! שישיסטים! עולה! השישיסטים עולה! מחפשות תשובה מה שלא ברסיסים כמה בדיחונות הם עושים כמה שאני לא ניסיתי זה נכנס לי בכיסים אין על מי לשים את הראש גם אם לא שברתי שילמתי לך תמצא על מי לכעוס אפשר לנשום, הכל תקוע בגרון ולעשות לא הפסקתי לחלום אז קפצתי למים כי צריך לשחות
השמיים לא רואים באור, במים נשקלו חולות שזוכרים רק בלילות, עולים קולות, שאלות אבודות, מחפשות תשובה, מה שעוד לא בא. רסיסים, למה אתם עושים? גם אם לא נסכים חושבים, זה נכנס מבתריסים, אין על מי לשים את הראש, גם אם לא שברתי שילמתי, איך תמצא על מי לכעוס. שאלות אבודות מחפשות תשובה, מה שעוד לא בא. רסיסים, למה זיכרונות הם מסיעים? גם מה שאני לא ניסיתי זה נכנס לי בתריסים, אין על מי לשים את הראש, גם אם לא שברתי שילמתי, לך תמצא מי לכעוס. יוני מחיאות כפיים, חברים יקרים. אלופים. רגע, איפה המוחה שלנו? ריבוני, שחרנו בדרך, רגע בבוא וסיפור. מחיאות כפיים לאחמד. יקרים, רק תזכורת קטנה, יש לנו פה מאחור, החברים יקרים, נקניקיות, ספינג'ים, שתייה, כל מה שלא רק תיצאו, חברים יקרים, על הקיוסק של השמיניסטים! טוב, מה קרה? אין לי טבעת. שקט טבעת אותה, שקט. אין לי טבעת! תהיה חזק. טוב, חברים יקרים, רגע, בוא. אני רוצה גט. איפה השופטים? מה אתה רוצה? גט. שקט אתה. And guys, you chose a very difficult song to sing, and musically a very difficult song. Thank you very much, Paula. And well done, because you did it really well. And it was amazing that everyone was joining in. Really beautiful. Thank you. היא אמרה שהיה טוב. עזבו אתכם שטויות. היא אמרה שהיה. טוב, אז בהחלט שיר לא קל לשיר אותו. שיר מכונן. חד משמעית. ועשיתם עבודה מאוד טובה, ככה בעיקר לקראת הסוף השתחררת ושרת ממש יפה, וכל הכבוד. יאללה הרב, תן ממתק. וואי, חברים, ממתק קטן, חביב מאוד. הוא עומד לשבור אתכם. ראוי לציין שלקחתם להיט ענק, והזמר שלו משמש דוגמה אישית, דוגמה ומופת כחייל כעת שלוחם באגוז במילואים כבר חודשיים. אז זה כבר לקחתם שיר שאפשר לקבל גם מהזמר את הנושא של מסירות לעם ישראל. צריך לעבוד עדיין על החיבור בין הזמר לבין הלהקה. אתם עובדים נפלא, אבל צריכים לעבוד על החיבור, שזה יהיה הרבה יותר משמעותי. יונתן, התחלת סגור, לאט לאט נפתחת, הסוף הרבה יותר נעים מוזיקלי, התחלת לשחק עם הכל, הרבה יותר נראה טוב כמופע חי. יישר כוח. צ'ומפי!
צ'ופי, צ'ופי, צ'ופי. אז כמו שכולם אמרו, שיר באמת קשה, באמת באמת קשה, וביצעתם אותו מצוין, מצוין, מצוין. צ'אפי צודק בכל מילה. אבל, לדעתי קצת חבל שלוקחים נגן משכבה אחרת. פסה שאין גיטריסט. זה חבל, אבל ביצעתם אותו מצוין. צ'ומפי, אתה יודע גם לנגן? לא, יא אפס, שתוק. מילים, היי, מחיאות כפיים, מחיאות כפיים. טוב חברים יקרים, יש לנו פה עוד שופט אחד קטן שרוצה להגיד כמה מילים. חברים יקרים, אורח, איש מיוחד מאוד, איש מדהים, לא ראינו אותו מתחילת המלחמה. איש מדהים, איש מאוד מאוד יקר. חברים יקרים, קבלו את דביר אדלשטיין! היי דביר! איפה אתה? בוא! שומר נגיע? רב קטן שיעיר לך את עצמך, את הדרך הביתה, תמיד זה הכי. מה אתה חשבת על השיר, אדון דביר? וואלה, השיר מאוד מרגש, מאוד יפה. מצב שומעים אותו הרבה. איזה, העלית סוגיה מעניינת, מה מצב החסה בשטחים? חסר, כן. חסר חסה, שלחו חסה. חסה בשטחים, חברים יקרים. אתה רוצה לתת שיר? וישיר לנו בסוף. יאללה, תנו כפיים לדביר! טוב חברים יקרים, רגע חברים יקרים, יש לנו פה עוד סרטון כמובן בשידור חי כמובן מאדם שהוא מתנה, לא סתם מתנה שהיא שי. קבלו את הרב שי יוקובי. וואו, חמשושים יקרים, אהובים ואלופים, אין כמוכם. אני בטוח שתבצעו את השירים שלכם בצורה הכי טובה שרק אפשר. אני מאוד אהבתי את הבחירה של השירים, שירים של תפילה, שירים של חיבור למצב, לעם ישראל, שירים של חיבור לשרשרת הדורות. באמת, אני מאחל לכולנו שנזכה, בעזרת השם לחנוכה שמח, ברכה והצלחה. אין כמוכם, בעזרת השם שתזכו מקום ראשון. כל טוב. שיר למה לא אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך, יומם השמש לא יככה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. טוב, הרבנית תתחיל. Sometimes the simplicity is exactly what we need. It was just what I needed to hear. Thank you. היא אמרה שהפשטות זה בדיוק מה שלפעמים צריך. זה. 3 units. וואו, שרת ממש יפה. אהבתי מאוד. הטענה היחידה שלי זה שהיה קצר. אני רוצה עוד. אז תבוא אליי אחר כך בפרטי. אני לא אוכל לדבר עליך, נאורי, כי אתה תלמיד שלי, אז מחמת גילוי נאות, אז אני לא אומר שום דבר. אני רק אומר שכשבפעם הראשונה שמעתי את השיר לפני 20 שנה, זה הצחיק אותי שיש אפשרות לקחת קטע תפילה ולהלחין אותו. אמרתי לעצמי, מה השלב הבא, שהם ילחינו עלינו לשבח?
אבל זה הפך להיות נכס צאן ברזל של כל המוזיקה הישראלית, וישר כוח שאתה הולך בדרך הזה. קריאות כפיים, קריאות כפיים, חברים יקרים. וואו, שרת ממש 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 טוב, באמת, רמה מטורפת, גאים בך, וואלה, היה משהו מרשים, כל הכבוד. וקיבלת את זה מצ'ופי, חבר'ה, וקריאה פה קריאות כפיים. אחלה צ'ופי, חברים יקרים, כל הכבוד. כל הכבוד. איש קודש. הידי מרדכי, מה הבא בתור? מה, רגע, קודם כל, חברים יקרים, יש לנו מישהו שרצה לברך אותם? מישהו יקר שרצה לברך אותם? מי רוצה לברך אותנו? איש מאוד נחמד, אתה לא מכיר אותו? חביב? נחמד? מאוד נחמד. נעים? נעים. נורא? נורא. אדיר? ומתוקן. מתוקן? מתוקן. מקובל? מקובל. הוא טוב? טוב מאוד. יפה. חברים יקרים, הציגו לנו אותו על המסך. חמשושים, כזה ביצוע לא שמעתי עוד, באמת, שיר המעלות נפלא. אתם ממש שרים נפלא. אני נותן לכם 12 פואה, מה שנקרא, זה 12 נקודות, זה הניקוד הכי גבוה שיש. שיהיה לכם חנוכה שמח ושנשמע בשורות טובות. להתראות ותמשיכו לשיר, ואל תשכחו שכל מה שהשם עושה, כל מה שהשם עושה, הכל לא לטובה. כי כל מה שהשם עושה, כל מה שהשם עושה, הכל לא לטובה. להתראות, תמשיכו רק לשיר, לא נפסיק לשיר. פקסים סגולים שמגיעים עד השם. אותנו שמת בעולם מורכב, עולם קשוח, קצת אכזר, עד שמהות חיינו נהייתה רק למצוא מקור שמחה של מנוחה, רק הנחה אחת ודי, ואני שמח רק לברוח מכל הבעיות עכשיו, עוד רגע ואני שוכח כמה אני רוצה להיות שלם, להיות באמת חופשי עד שרק אתה שנייה כסר עוד שתיים אחת כמה אני רוצה להיות שלם, להיות באמת חופשי עד שאני מבין שרק אתה זה אושר אמיתי, כי להיות עבד השם זה להיות אדם חופשי. ואני תחת דבר שישמח, ולפעמים אותך אלי אני שוכח, היצר לי אומר נסה ותיווכח, ששם זה כיף, שם זה טוב, אני לך מבטיח, ואני יודע שאתה לעולם יושב. כמה אני רוצה להיות שלם, להיות באמת חופשי עד שאני מבין שרק אתה זה אושר אמיתי, כי להיות עבד השם זה להיות אדם חופשי.
סיימנו. כי תורת השם תמימה משיבת נפש אבודה ופיקודי השם ישרים משמח לב שבור ונדכא אם רק נבין זאת אהבת אין סוף לא נמסת לעולם רק חיבור עמוק בין יהודי לבין ריבונו של עולם. אני רוצה להיות שלם, להיות באמת חופשי עד שאני מבין שרק אתה זה אושר אמיתי, כי להיות עבד השם זה להיות אדם חופשי. זה להיות אדם חופשי. וואי, איך הוא תמיד מרגש אותנו, הילד הזה? וואי. אז בואו נראה מה השופטים הנכבדים שלנו חשבו על המקרה. No words. That was beautiful. I think that you just need to put the different parts together a bit more and it would be stunning. She's right. היה מהמם. וואו, קודם כל מנצור, באמת, כל שנה מחדש אתה מרגש את כולנו. אתה לא אובייקטיבי, אתה מנחגנה שלו. זה נכון, תשמע, שקלתי אם לבוא כי אין מה לעשות, מנצור זה מנצור. תמיד משחק מכור, חברים. אבל וואלה, היה שווה להגיע רק בשביל לשמוע אותך שר, באמת, אתה כל שנה מחדש מרגש, ברמות, תמשיך ככה. גם הלהקה בסדר, לא? כבוד הרב רוצה להגיד שתי מילים, כבוד הרב. שאלה שנשאלה נכונה, בכל הפרמטרים הביצוע נפלא, טענו גם השירה, גם הנגינה, גם החיבור בין הלהקה, בינה לבין עצמה, בינה לבין הזמר, מקוריות של כתיבה, ביצוע עדין של שירה ויותר מזה של נגינה של הזמר עצמו. ראוי לציין שהכתיבה שלך מעלה שאלות תהיות ביחס שבין האדם לבין בוראו, דבר שהרבה שנים לא נשמע במוזיקה הישראלית, ובעשור האחרון פרץ בגדול. ישי ריבו נשאל האם בעתיד הוא יכתוב בדברים שהם לא עוסקים בעניינים של אמונה, והוא ענה שלא, וזה סוד ההצלחה שלו. תמשיך בדרך הזו, להתעסק אך ורק בקשר שבין האדם לבוראו. יישר כוח. סוכר. צ'ומפי, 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 צ'ומפי. אני רוצה להזכיר את מה שפולה אמרה על השמיניסטים. היא אמרה שכל שנה כיף לראות את אותם אנשים עולים רמה כל שנה מחדש. אני חושב שזה נכון גם לגביכם, רמה מעל שנה שעברה ולפני שנתיים. וואלה, מטורף, באמת. תמיד היה הכי גבוה. וזהו בישופי. וואי. רגע, בואו לא נמהר, בואו נראה מה יש לשופט יש עוד שופט. השופט הנוסף שלנו, מה יש לו להגיד? יקרים, יש עוד שופט. ישיבת שעלבים, איזה ביצוע של השביעיסטים, איזה ביצוע. תראו מה זה, כל שנה השביעיסטים מביאים ביצוע מקורי, שיר מקורי, הכל ביצירתיות רבה ובכישרון רב. כל הכבוד לשביעיסטים. מנצור, אתה שחקן נשמה, איזה נגינה, חבל על הזמן. השביעיסטים אלופים, אוהב אתכם, בהצלחה רבה. שבי ילדי שפע תלך עכשיו,
תן לי לנשום אותך עוד רגע עוד קצת. שב ידי שב כי עכשיו נחמד, בשקט ואני איתך לבד. וכשתלך תזכור תמיד לשמור על עצמך מאנשים קשים אשר עומדים במסלולך. אל תפחד מעל ראשך יש מלאכים ואתה תמיד תהיה גיבור של אמא. אתה תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות, בזיכרונות, לכל מקום שלא תלך תהיה של אמא. אתה תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות, בזיכרונות, תמיד תהיה שלי. לך ילדי לך תיזהר מעט, קח את ברכתי את תפילתי איתך. אמא כאן בשבילך, אז לך להגשים את כל חלומותיך. וכשתלך תזכור תמיד לשמור על עצמך מאנשים קשים אשר עומדים במסלולך. אל תפחד מעל ראשך יש מלאכים ואתה תמיד תהיה גיבור של אמא. אתה תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות, בזיכרונות, לכל מקום שלא תלך תהיה של אמא. תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות, בזיכרונות, תמיד אהיה שלך. גיבור של אמא, אתה תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות, בזיכרונות, לכל מקום שלא תלך תהיה של אמא. אתה תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות, בזיכרונות, תמיד תהיה שלי. תמיד תהיה שלי. Very much for that song. That song really spoke to me. I have 6 sons in the army right now. And that really spoke to me. Thank you. חיות כפיים, חיות כפיים. תגידו, יש לכם את זה מוקלט? וואי וואי. אני רוצה טלפון. חבר'ה, זה יותר ממחמאה, חברים. וואלה, חברים. רואים שהשקעתם, שהתאמנתם, שלא סתם באתם וניסיתם לשיר ביחד, אלא באמת עבדתם על זה ששניכם תשירו ביחד מתואם, גם עם הנגינה המקצועית,
גם עם השירה המקצועית. וואו, כל הכבוד. וזה עוד מתימני. משהו. וואלה. הנה יום הדין הגיע. רגע, יום הדין הגיע, חברים יקרים. האמת שהפתעתם, אתמול ביקשתי ממני שחרור ללכת ולהתאמן, וזה היה שווה את זה. שילוב קולות נפלא ביניכם. קיבלתם את זה מהרב הזה, זה משהו... פתחתם נמוך, נפתחתם, נתתם את עצמכם, ואני אומר בקול רם, לא צריך להתבייש להשתמש בקול, לא צריך להתבייש לסלסל, לשים לב לנקודה שזה בכלל שיר שמדבר על אהבה של אם לבנה. השיר נכתב ובוצע על ידי גבר, סתם נקודה למחשבה, יישר כוח גדול. צ'ומפי, מי זה? לא בכלל כלב, לא טעמי. אני אגיד רק דבר אחד. משהו אחד. אני אגיד שמנצור, אני הייתי מפחד. מנצור, אם הייתי אתה, הייתי מפחד. וואי. יש לך פה צ'ומפי אמיץ היום. וואי. טוב, חברים יקרים. רגע, יש לנו עוד שופט. רגע, חברים, אתם כל פעם חושבים, סיימנו עם השופטים. אוי זי. נו בית. ברד? אהלן לכל השישיסטים של ישיבת שלבים. אני שמעתי את השיר גיבור של אמא בביצוע שלכם, וזה באמת אחד הדברים הכי יפים שאני נחשפתי אליהם בקריירה שלי. ושמעתי הרבה ביצועים של השיר הזה. זה באמת משהו יוצא דופן. ההתמסרות שלכם לביצוע, היצירתיות, ההבנה שלכם של כל העולם סביב השיר הזה היא פנומנלית. אז בהצלחה. אם הייתי צריך לנקד את זה, זה 10. לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו, והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא יצילנו מידם, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. יצילנו מידם, הקדוש ברוך הוא יצילנו מידם.
אני אשאר לכם ביהדוש כאן, לא זה. שווה שאני צוחק, אני מה חושב את זה. טוב, חברים יקרים. איזה ביצוע היה. ביצוע, רגע, תן לשופטים. לפני השופטים, דעתי, מי שעמדה לנו, מי שעמדה לעמוד לנו, תדרוך על אויבינו, האמן כן יהיה רצון. עכשיו, נגיע חמישי כמובן. זה לא רק מי שעמד עלינו, אבל עדיין מי שעומד עלינו. תודה שאמרת בעברית. I wanted everyone to understand me. אני יודע, לא הרבה פה. Everybody is good English, very good English. ישיבת שעלבים good English. So I will speak like you. Yes, thank you very much, מר פולה. Speak like us. Thank you. You got us all singing on our feet together, singing with you. Thank you very much. היא אמרה שהיה נהדר, חברים יקרים. בן שלוש היקר, אתה שר יפה מאוד, אתה סוחף, אתה מרגש, הרמת פה את כולנו על הרגליים, והיה מדהים, באמת תודה. עדה, ספריץ? חבר'ה, רגע, הנה, יש לנו פה את כבוד הרב, חברים. קצת מידת רחמים, משהו, חוס עלינו, כבוד הרב, יום מדהים, בכבוד. הופה. בחירה נכונה בשיר, בפרט בתקופה הקשה הזו. ראו היטב שהצלחתם לרגש את הקהל, להביא אותו לידי השתתפות בעמידה ושירה. כפי שאמרתי, מכיוון שכעת אני מחליף מחנך בכיתה ט', אני לא אומר מעבר לזה, יישר כוח. כל הכבוד, עדה. שייך מישראל. הלאה! איזה צ'ופי! מי זה? ביצוע מדהים. עוד פעם, ביצוע מדהים. אבל כמה מילים שאני אגיד, לא יתארו את זה כמו החיוך של הרב גרשון. איזה חיוך. צ'ומפי. זה אתה! אפשר לדבר עם צ'ומפי? הרב גרשון! דבר. וואי. הרב גרשון. כמה יוזמה. צ'ומפי בוא. רגע, חברים יקרים, יש פה בקשה. גנות או חברים יקרים? עוזר. חברים יקרים. הופ. מה איתך איש, איך אתה מרגיש? חברים יקרים, יש לנו פה... האם אתם פעם ראיתם גרב? אני רק רוצה לדעת, יש פה מישהו שראה גרב שותה ברד? אף אחד לא מרים יד! צ'ומפי, גרב שחוטא קפיצה צ'ומפי. טוב, חברים יקרים! וואי, צ'ומפי, אתה צמא? היידה צ'ומפי, שתה. ברכה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ביי. צ'ומפי. שפריץ? שוחרר. חברים יקרים, אנחנו הולכים עכשיו להזמין את השיר האחרון שלנו לערב, חברים יקרים. ולאחריו נגלה מי הם הזוכים. חברים יקרים, קבלו את השמיניסטים! אתה נלחם כבר בלעת הכל וכלום לא השתנה אותו חיפוש, אותה שריטה הייאוש והתקווה ואין שומר בעולם ואין עוד בית חם כל יום מונס שמור עליה אני מבקש בקושי מסוגל לשאול
החלום לא נגמר, וכמה זמן נשאר, כמה זמן עוד נשאר. אז תטפס על ההר ותדבר עם ההוא שאפשר. כבר בדעת הכל וכלום לא השתנה, לא השתנה. כל יום עוד אור עליה, אני מבקש בקושי מסוגל לישון, בחושך מעשה אור. בקושי מסוגל לנשום. שמור עליה, אני מבקש, בקושי מסוגל לנשום. שמור עליה, שמור קרוב. What is so amazing about your shikva is there's so many talented people. You're incredibly talented, incredibly musical. Kol hakavod. Wow, thank you very much. Thank you. היא אמרה שהיה טוב. קודם כל, כל הכבוד לשמינית על ערב קריוקי מדהים ויצורים. השמיניסטי! היה ערב מרגש, היה ערב סוחף. באמת, תודה רבה לכם על הכל, כל מי שעשה משהו לכבוד הערב הזה, יישר כוח עצום. בנוגע לביצוע, שיר יפה מאוד, שיר קשה בחרתם אבל עשיתם אותו יפה, למרות שקשה להגיע לטונים של אמיר דדון. הלהקה הייתה מדהימה, הזמר היה מדהים. יישר כוח, יישר כוח, יישר כוח. יישר כוח! הופה, הנה יום הדין שלכם. רגע, מידת הרחמים, חברים יקרים. האמת שלא הכרתי את השיר. מה? לא הכרתי את השיר. וואי. תמיד יש פעם... יש לך אז התרשמות טובה. זה המינימום הרב. אני רוצה לציין את העושר המוזיקלי שבא לידי ביטוי בריבוי נגנים על הבמה. יישר כוח. הצלחתם לעורר גיבוש חברתי שהתפרץ בסוף ביצוע השיר. הראיתם גאוות יחידה של השכבה, יישר כוח. המשיכו כך. לא מחמיאים מספיק, נו, פנקו. על הצ'אפי. הערב שמענו המון זמרים טובים, זמרים מצוינים אפילו, אבל זה לא היה רק זמר, לא שני זמרים, זאת הייתה להקה שלמה, שלדעתי לפחות הפריד אותם בין כולם, וזה היה משהו שלא ראיתי בחיים שלי, 8 אנשים, משהו מטורף. היידה צ'ומפי! דבר ראשון, רק שתדעו שתהיו מוכנים, התוצאות כבר קיימות. עכשיו נתחיל טוב. תן לי חטא אחת, למתוח. זה לא בחינם. האם אתם רוצים לדעת מי הוא צ'ומפי? חבר'ה, אני רוצה בבקשה מי זה? לכם עכשיו רמז קטן ונראה כולכם בצחק. לא פעם. חשוב לציין. אני שואל. כמה שעות החשוכות של הלילה, אומר לי איך אוכל שיהיה חמודים עצמך. חברים יקרים, אנו רוצים להציג בפניכם את הכלב, השופט, צ'אפי, האחד והיחיד, עזרא סילברשטיין!
זה מולתק, לא עשינו את החזרות, תסגמו, יהיה טוב, תשאירו איתנו. אני חושב שעכשיו ראינו דוגמה נפלאה לכמה חשוב לשיר דווקא בלי הרעיון של הניקוד, בלי הלחץ של השפיטה. הביצוע הזה היה ביצוע שנתן תחושה של שחרור, תחושה אמיתית של מוזיקה במטבה, יושבים, מנגנים, שרים. חבל שלא השתמשתם בזה כאחד השירים שלכם שמיניסטים, אבל ככה צריך להיות מופע מוזיקלי, להוריד את הלחץ, לשחרר ופשוט ליהנות ממוזיקה, שירה ונגינה וחבורה. יישר כוח. תודה רבה. אוקיי רבותיי, להלן התוצאות של הערב. מרדכי, אתה יותר דרמטי. אוקיי. ונתחיל במקום השלישי. רגע, אני רץ. במקום השלישי. אתה יכול להפסיק לרוץ ו... במקום השלישי. 5 נקודות. שישעבדו עליו, שישקיעו עליו, שישקיעו מזמנם רבות כדי לכתוב וליישם את השיר. חברים יקרים, השיר שלי ושל דנמרק! שקט שקט, אתה השיר שלי ושל דנמרק. השמיניסטים, השמיניסטים. במקום השני, אתם כולכם מכירים אותו, אתם כולכם אוהבים אותו, זהו מנצור עם 13 נקודות. תוצאה כמעט מושלמת.
לא יודעים מי ניצח מקום ראשון, איך תלכו? מוריי ורבו ישי, בואו לקנות פופקורן, יא פאפה! מיכאל, אני אשמח! פופקורן, בואו עכשיו! מיכאל! תבואו מה... איפה אחר דומה לעשות אותו? טוב, תשאירו, חברים יקרים. לאמא שלי איזה שכונה, יאללה. שקט על השכונה. חברים יקרים, אנחנו רוצים להכריז על הזוכה במקום הראשון. מי זאת השכבה? מי זאת הסמך? מי זה הנגן? חברים יקרים, אנחנו רוצים לראות אתכם לכל רגע של צירה, יש לעשות. טוב. רגע, לא אתם רבותיי, לא אתם. סתם, צוחק, לא יודע מי אתם. טוב, חברים יקרים, לפני שאנחנו מכריזים כמובן את זוכי המאושר. חברים יקרים, אנו רוצים להגיד תודה. דבר ראשון, לכל העוסקים במלאכה. ובתוכם רוצים להודות לראש הישיבה, לדוד ציוני, לשופטים הנהדרים שלנו. השופטים המדהים. כפיים לשופטים! חברים יקרים, למה לא רואים אותם, חבר'ה? חבר'ה, מחיאות כפיים קצת לשופטים ולא רואים אותם. איזה צ'ומפי! חברים, מחיאות כפיים לפולה! יזוהר! אבא שמען כל מעני. חברים יקרים, זה מידת הרחמים הגדולה מכולם, הרב רחמים! זה אחרון חביב! כלב, הצ'אפי! איזה כלב! גבו את צ'אפי! צ'אפי! טוב חברים יקרים, בסופו של דבר אנחנו רוצים באמת להודות לכל עוסקים ולנסה תודה לסאונדמנים הנהדרים שלנו. לסאונדמן שלנו, חברים יקרים, מחיאות כפיים לסאונדמן! אנחנו רוצים להודות גם לכל חברי השמינית הנהדרים שלנו! היידה! עולה עולה! השמיניסטים, השמיניסטים! עולה עולה עולה! חברים יקרים, כל הכבוד לתלמידים, חברים יקרים, הגיע פה... כל הכבוד לתלמידים! להורי השמיניסטים, למדריכים והרמים וכל אשר יזם ידו כדי שהערב הזה יקרה. אשריכם ישראל כולכם ובחזרה למקום הראשון. וואי וואי מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? וואי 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 וואי. חברים יקרים, אנחנו רוצים לראות פה ספירה, אבל מה זה ספירה? חברים יקרים, זה מצלם בטלוויזיה, זה רשת 13. חברים יקרים. רק ערוץ 14. ביבי קשה. חברים יקרים. איפה אחורה, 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 אחורה. היי, בלי תגרות, בלי תגרות. חברים יקרים. זמן של מלחמה, זמן של אחדות, יחד ננצח. רבו ישראל. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, והזוכים הם השישיסטים!
מי שיוכל לעזור להרים כיסאות, חמישית, שישית, מי שיוכל לעזור להרים כיסאות, נשמח מאוד. שמיניסטים, נשאר כאן. שמיניסטים הולכים ונפתחות